טוב, אני היום רוצה להראות לכם דוגמה איך אפשר לזהות איזה קריירות יהיו בעתיד. כולם עוסקים בסוגיה הזאת, כולם מתעניינים במה יהיו מקצועות, מה יהיו קריירות, מה יהיו עיסוקים, מה יהיו מיומנויות וכן הלאה. בשלב הזה כבר אני חושב הבנתם שכשאתה רוצה לדבר על העתיד, אתה צריך שיהיה לך איזושהי תיאוריה, בעזרתה אתה מנסה להבין תהליכים, איזשהו מודל, איזשהו מחזור וכן הלאה. אז אני הולך להראות לכם מודל יפה שידיד טוב שלי, קוראים לו פרופסור הלל, חלל, הוא במקור לבנוני, אבל הוא כבר פרופסור הרבה שנים בג'ורג' וושינגטון אוניברסיטי בארצות הברית, אחד העתידנים שאני בקשר איתו ממש כמעט כל שבוע, והוא פיתח את המודל הזה כדי לנסות להבין איך האדם הולך ומייצר מקצועות חדשים. כן? אז בואו ניתן לכם קודם כל מה היה עד עכשיו, אחר כך אני אראה לכם את ההיגיון מאחורי המודל, ואחרי זה אני אראה לכם איזה מקצועות אפשר לצפות שיהיו בעתיד. הגרף הזה זה סיכום של ספר שלם שלו. אתם רואים למטה את הספר. אוקיי? טוב. אז ככה, כמה אנשים היו בעולם לפני 200 שנה, 220 שנה, מי שרוצה לנחש? כמה אנשים היו על פני הכדור הזה? 4 מיליארד? 6 מיליארד. תזרקו, הרבה אמרת? 4 מיליארד. 4. שישה מיליארד. עוד ניחוש? שבע. חמש וחצי. שבעה מיליארד? כמה? חמש וחצי. נמכר. מיליארד. מה? לפני 200 שנה? כן. אתם לא קולטים באיזה תקופה נולדתם. אז אתם עכשיו תבינו קצת יותר. כמה אנחנו עכשיו? יפה, לפני שבועיים שלושה עברנו את השמונה מיליארד. וואי. אוקיי? זה על סמך רשמות ברשום האוכלוסין. כל העולם. אנחנו בדרך כלל מעבר למספר הזה מוסיפים... למוזיקה של עוד. אנחנו מוסיפים עוד בערך 200 מיליון איש שלא רשומים באף מקום. בכל מדינה קוראים להם משהו אחר, אצלנו קוראים להם שבחים, בארצות הברית קוראים להם undocumented, יעני לא רשומים, בסין אגב קוראים להם floating population, זה יש להם כנפיים שם, אז אנחנו תמיד מוסיפים עוד, אבל רשמית יש 8 מיליארד, עברנו את זה ממש לפני שבועיים של מה שקוראים. זה לפני 200 שנים. באותם ימים, למעלה מ-70 אחוז מאותו מיליארד איש, למעלה מ-70 אחוז, עסקו בחקלאות. כדי לספק למיליארד איש הללו מזון. ואף על פי כן, מרבית האנשים בעולם לא היה מובטח להם אוכל בסוף יום עבודה. אני לא יודע כמה אתם מבינים את זה, אבל לאורך אלפי שנים, רוב הזמן המין האנושי התהלך רעב. מדי פעם היה אוכל. זה לא היה שלוש פעמים ביום ארוחות, לא היה כזה דבר. זה יכול להיות פעמיים בשבוע, זה מצוין דרך אגב, פעמיים בשבוע. כמו בעלי חיים שונים. בעלי חיים יכולים להסתובב, לפעמים אפילו שבועות, עד שהם מוצאים דרך, ועד שהם מצליחים לאכול, ועד שמביאים לילדים. המין האנושי לאורך אלפי שנים היה... בעל חיים די... חיים קשים, לא החיים שלכם היום. מישהו קרא לנו לפני 200 שנה למיזרבלי. אז חיים קשים, מישהו קרא לנו לפני מלא החיים. מספיק לראות קצת סרטים באותן תקופות כדי להבין איזה עוני, איזה קשיים, איזה חיים. מה הייתה תוחלת החיים לפני 20, לפני 200 שנה בממוצע? 25. 25 שנה. איפה את יודעת?
נחוש מושכל. נחוש מושכל, יפה מאוד. ויש לה ספר. 25 שנה בממוצע עולמי. ממוצע עולמי, אוקיי? זה לוקח בחשבון תמותת ילדים, לוקח בחשבון המון דברים. זה לא אומר שאנשים לא יהיו. אוקיי? 25 שנה בממוצע. אם הייתה מביאה 6, 7, 8, 10 ילדים, היא ידעה, 4, 5 לא יישארו בחיים אחרי גיל 10. איזה פחד זה. זה ממה? מכלום. שתו מים באיזשהו מקום וזהו. הם לא יודעים מה קרה. אנחנו במשך 200 שנים, 220 שנים האחרונות, שילשנו את תוחלת החיים של האדם, נכון? כמה? היום הממוצע? העולמי או הישראלי? בוא נדבר על ישראלי. ישראלי אז זה נשאי 84-86. 85. האישה 84-85, הגבר 81. אוקיי, יש לכם 4-5 שנים יותר מאיתנו. וואלה, אתה יכול גם לחלק את זה לגוד. בגלל הקור, כן. אוקיי? מה, לידות מרוקאים לא מגיעים לגילאים האלה. מה, איזה דוד יש לי הגיע ל-80? אין לי, אין לי. אז אולי את לכם במשפחה, יש... לא, יש הבדל בפריפריות למרכז בתוחלת חיים. ההבדל בתוחלת חיים בין קריית שמונה לכפר סבא הוא 4 שנים. גם... זה ענת. התימנים מגיעים עד גיל מאוחר. זה מה שקראתי עכשיו בדמרקר. פחות קצת. בקיצור, זה נכון, יש הבדלים, אבל מה, את לא מכירה סבא סבתא בן 90? מלא אנשים יש להם סבא סבתא בן 90. לא, כן, אבל אני רואה פחות את עדות המזרח. למה? הפוך. למה? אין לזה קשר. דווקא סבא שלי... תימנים כן, אבל... סבא שלי בן 36. לא נכון. עד נבן ציורים. זה לא בגלל זה גגלי. רגע, ובאיזה עדה? מצרים. מצרים. שהוא כאילו תחת המשפחת בבא ממרוקו בכלל, וסבתא שלי שהיא סובית, היא נקרא סבתא שלי, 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 היא נקרא סבתא שלי. יש יפה. אבל אנחנו מדברים על הממוצעים, אוקיי, שזכרו. אבל תימנים אחר כך, לא, אבל הם בדרך כלל יותר דיוקים. אוקיי, הבנתם, נכון? בסדר? למה, מה הייתה הסיבה העיקרית בגללה המין האנושי שילש את תוחלת החיים? שילשנו, בממוצע. מה הסיבה העיקרית? רפואה. לא. השכלה. לא רפואה? תקווה. איך לא רפואה? תעשייה. נוחות. לא. מזון. לא היגיינה? היגיינה. מים נקיים. סניטציה והיגיינה, מים נקיים. לפני כן אנשים היו שותים מים באיזה נחל, לא ידעו מה הם. 500 מטרים צריכים. הרפואה באה לטפל אחרי שיש מחלות. היגיינה וסניטציה מונעת. זה בעצם הפוש הרציני. כן, אבל זה חלק מהרפואה גם. כן, ודאי. רפואה ואנטיביוטיקה ויש הרבה דברים. אבל כשאנחנו מדברים על הדבר העיקרי, העיקרי זה בעצם היגיינה וסניטציה. עד ממש לא מזמן, כאילו, מה זה לא מזמן? לפני כמה עשרות שנים לא ידעו לדוגמה שצריך לשלוף ידיים לפני שעושים ניתוח. נכון. זה היה כאילו, זה רק הסנסציה של השנים האחרונות, כאילו... לא, לא של השנים האחרונות. של עשרות שנים. באנגליה, נכון, למעלה ב-120-30 שנה, משהו כזה. נו, אבל הפרספקטיבה שאתה מדבר עליה. נכון מאוד, נכון. הייתה רופאה שעשתה את המהפך הזה באיזה בית חולים. לא, רופא. רופא? כן. הנה, אז אתם קצת מבינים. אבל תבינו שבסך הכל זה לפני 200 שנה, אנחנו היינו משהו אחר לחלוטין. אתם חושבים ש-200 שנה זה הרבה? 200 שנה זה ככה. זה ממש ככה. מה הייתה תוחלת החיים בממוצע לפני 3,000 שנה? אמרת גיל 36, לא משהו כזה, לא. 18. 18. כן, משהו כזה. 20.
אוקיי? במדינות הכי מפותחות היו באמת, תחשבו, הרבה מאוד אנשים גדולים בהיסטוריה, עד מתי הם חיו? כלום. 30 זה היה כבר, וואו. אפילו רבנים, אני בטוח שגם באסלאם, הרבה אנשים הלכו צעירים ממחלות. בעיקר איזה מחלות? שהיום נחשבות, כמו נגיד מלאריה. מגפות. כן. מגפות קטלו פעם אחר פעם אחר פעם בהיסטוריה של המין האנושי. כמה מתו עכשיו, עד עכשיו בקורונה? אחוזים? במספרים. מספרים לא יודעת. בעולם. 800. לא יותר. אני אומרת. לא צריך להגיד. יש אתר, אומר לך בדיוק כמה אנשים מתו עד עכשיו, עד לשנייה זו. רשמית, וכל הזמן, כל הזמן זה נתקל. גם יש, באתר הזה יש מפה, נכון? יש מפה של כל מדינה וכן הלאה, אבל יאללה, תעשי World COVID Death. 4.76 מיליון. איפה את חיים? לא, סליחה, זה ידבקו, זה 1988. זה בישראל, אבל רק. זה רק בישראל. מה פתאום? אני גם ראיתי את הנתון הזה, אבל זה איזה תאריך, מה פתאום? תקלו תאריכים. הנה, מכון דוויצון. לא, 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 מכון דוויצון זה, זה מספרים מה שהיה פעם. אנחנו מדברים על האתר, יש אתר שהוא רשמי, שמדווח כל... 20... איך קוראים לאתר? אמרתם, אני לא סוכר את האתר, תעשו ככה, וורד... 6,633. נכון, למתי? כן. 26.12.06, לפני שעתיים. אה. ב-26 לדצמבר, כאילו נכון ללפני שעתיים. אוקיי, יפה. אוקיי, אבל זה הרשמי. קורונה וירוס סטטיסטיקס. השורה התחתונה כרגע, הערכה היא בערך משהו כמו 6-10 מיליון. מה? אבל אנחנו, להערכתנו, זה יהיה פי 4. מקורונה? כרגע זה פי 4, כי הרבה מאוד מדינות לא מדווחות. המדינה העיקרית שלא מדווחת, סין, אם אתם עוקבים מה שקורה עכשיו, זה בולט. גם צפון קוריאה לא דרך כלום. זה היה ברור שזה מה שהולך כמו בסין. סין זו דוגמה קלאסית איך ממשל, שהוא לא דמוקרטי, יביא להתמוטטותה של סין. בהזדמנות אני אתן לכם את כל הנתונים, מה הולך להתרחש עם סין. מתי? זה כבר התחיל. זה כבר מתחיל. זה כאילו... זה כבר התחיל. נראה לי אני יודעת למה הוא מתחיל. זה רץ, שתדע לך, זה כמו כבר. סרטה ברטה, לא מבינים כלום בכלל איך מערכות מתפתחות ו... כן, יהיו חרמות על סין. נו, אתה חייבת לנסות למה. איראן מצטרפת. איראן מצטרפת. איראן מצטרפת. איראן מצטרפת. איראן מצטרפת. אבל לא עכשיו, בוא נשאר. בוא נשאר. רבותיי, הכל נקלט, אז תזהרו. ועכשיו תהיה רוסיה. אוקיי, עכשיו בוא נחזור, בוא נחזור. בסדר? נחזור. בהזדמנות אנחנו ניתן לו דיון. בסדר? אולי אפילו לקראת סוף הסמסטר. אתם איתי? בבקשה. תהיו איתי. כמה אנשים היו לפני מלחמת העולם השנייה, 1950, 1940? מה אתם חושבים? תזכרו, ב-1800 מיליארד איש. מה השאלה? כמה היו לפני מלחמת העולם השנייה? בעולם? 30 מיליון. מלחמת העולם הראשונה? 32 מיליון. אוקיי? שליש אזרחים. אתה שואל? מלחמת העולם השנייה כמה מתו? 72. שני שליש אזרחים. אבל כמה היינו העולם לפני מלחמת העולם השנייה? 3 מיליארד. אוקיי? במשך 140 שנה, מין האנושי עשה שלושה, פי שלוש. אוקיי?
כמה אנחנו היום? 8 מיליארד. אתם מבינים, אתם מבינים שזה קורה משהו בלתי רגיל. רגע, כשתדעו. שזה שאתם כולכם מחזיקים את הדבר הזה ביד, זה בגלל שיש הרבה אנשים בעולם. זה שאתם אוכלים טוב, בגלל הרבה אנשים בעולם. זה שיש רפואה טובה, בגלל הכל. אפילו המלחמות הם בגלל שיש הרבה אנשים בעולם. אף פעם המין האנושי לא צמח ככה, בקצב הזה. אתה יודע שקראתי שמישהו חושב על זה שבגלל הזיכרון הקולקטיבי שלנו כעולם, אחרי מלחמת העולם השנייה, אז כאילו נכנסנו לטירוף של ילודה, בגלל הפחד ש... תמיד זה ככה, אחרי מלחמות יש מה שנקרא baby boomers. תמיד אחרי מלחמה נכנסים למיטות. מאוד פשוט, ואתה רואה את זה ממש בסטטיסטיקה 9 חודשים אחרי המלחמה. בסדר? זה פשוט הדחף של הישרדות. אגב, זה קורה בעיקר בעולם המערבי. במזרח זה הפוך. אחרי המלחמה לא עושים ילדים. מעניין מה בריא יותר. כן, זה תלוי באיזה מדינה, אבל... בקיצור, לפני 200 שנה, למעלה מ-70% מהאנשים עבדו בניסיון לייצר מזון עבור מיליארד איש. ואולי היו 5% שהרגישו ביטחון תזונתי מלא ועשו ולס כל לילה. כל השאר היו ממש קשי יום. יוצאים בצאת החמה לעבודה ואף אחד לא הבטיח להם שבסוף היום יהיה פת לחם לילדים. מאבק איתנים בקיום. אנשים לא ישבים כלום. כלום לא היו שווים. אולי לפני 200 שנה. ולמעשה, המהפכה הגדולה של 200 השנים האחרונות, קצת יותר אם אתה סוחב את זה להתחלה של התקופה התעשייתית, המהפכה הגדולה זה שלמעשה יצרנו עולם שבו המחסורים, או הכמויות הבלתי נדלות שיש לאנשים רק בקצוות, באמצע, מסודר, באמצע חי. אנחנו אוכלים, אנחנו פחות או יותר בריאים, יש לנו ביטוחי בריאות, יש לנו ביטוחי חיים, יש לנו ביטחון סוציאלי, ויש לנו ביטחון תזונתי, סך הכל 200 שנה. והמין האנושי עשה 200 השנים הללו, מהפכות בלתי רגילות, אנחנו נדבר עליהן בשקף הבא. ואז התחלנו את המהפכה התעשייתית, קצת לפני זה, ואתם רואים את הגרף האדום הזה, ואת הסדום הזה, את הגבעה האדומה הזו, שבה המין האנושי, מה התחיל לעשות בעיקר? לייצר. לייצר מה? מפעלים. מוצרים. מוצרים. מוצרים למיניהם. בסדר? ולאט לאט אנשים התחילו לעבור מחקלאות למוצרים. התחלנו אז בעיקר את התקופה התעשייתית, בה המין האנושי עבר מהכפרים אל הערים. למעשה המין האנושי כרגע הגיע לנקודת מצב בלתי רגילה, ש... קצת למעלה מ-50% מהמין האנושי, מאותם 8 מיליארד, גרים בערים. הפעם לא היה כזה דבר. המעבר הזה אל הערים שינה לחלוטין את המין האנושי. כי קודם כל סידרנו את יום העבודה אחרת, סידרנו את שבוע העבודה אחרת, סידרנו את לוחות הזמנים, זמן, התחלנו להבין מה זה זמן, 8 בבוקר, 9 בבוקר, 15 בצהריים, בצהריים, תפיסת הזמן שלנו השתנתה, בגלל שעברנו להרים, ובעצם עברנו לייצור, ועזבנו את החקלאות. ולאט לאט, פחות ופחות חקלאים, פחות ופחות אנשים ייצרו מזון, עבור יותר ויותר אנשים, והמין האנושי עבר לייצור מוצרים יותר ויותר. וזה אתם ואני נמצאים באותו שלב שאנחנו מייצרים את עצמנו לדעת.
אוקיי? כמות הדברים שיש מסביב לכל אחד מאיתנו, זה פשוט, תעברו דירה פעם אחת ותבינו מה קרה למין האנושי. אנחנו צוברים ואוגרים ושמים, ואולי נשתמש, ואולי נשתמש. כלום. אוקיי? ורק כולה לפני 40 שנה, 50 שנה, במדינת ישראל, היינו קונים נעליים, היו מחזיקות 12 שנה. היום נעליים, שנה, שנתיים, יאללה, תחליף. בגדים. פעם ב- היינו קונים איזה בגד. היום אנחנו ארונות מלאים, אנחנו בכל שם משתמשים אפילו בדברים החדשים שאנחנו קונים. אנחנו מייצרים עצמנו לדעת. רואים את זה בנתונים, יפה, לא אכליס אתכם כרגע. זו התקופה תעשייתית. ואז, תוך כדי אתם רואים, זה לא דבר נגמר ודבר מתחיל, אלא הכל כזה משולב. יש מה שנקרא long tail, עד שזה מגיע לשיא, ואחרי זה זה יורד, ובדרך בינתיים משהו אחר עולה. מה שעלה במאה ה-20, ובעיקר קיבל תנופה גדולה מאוד אחר מלחמת העולם השנייה, זה מה שאנחנו קוראים לו היום, the information age, שבו העיסוקים לא היו ייצור של מוצר, באנגלית זה נקרא tangible, שאפשר להחזיק בו, אלא מוצרים כאלה עבריריים, אוקיי? תחשבו על בנקאות. איזה מוצר יש שם? אוקיי? מספרים. תחשבו על ביטוחים. אוקיי? תחשבו על חינוך. כל, למעשה, מרבית העיסוקים שלנו היום, מרבית העיסוקים, הם לא בחקלאות. אוקיי? אתם יודעים כמה אנשים היום במדינת ישראל עוסקים בחקלאות? באחוזים? מכוח העבודה? שניים. מה? 2%. פחות, אוקיי? וגם ככה רובם תאילנדי. אוקיי? ומייצרים מזון ל10 מיליון איש, והרבה מאוד מהדברים שאנחנו מייצרים, אנחנו גם מייצרים, משפרים אחרים שאנחנו מייבאים. אבל אין מחסור היום במדינת ישראל של מזון. אפילו יותר מזה, אנחנו מדברים על משהו כמו מדינת ישראל בין 30-40% מהמזון שאנחנו קונים, אנחנו זורקים. לצורך העניין אמזון, נגיד, לא עושים את הכסף שלהם באחד ממחירה ושיווק של המוצרים שלהם. הכסף זה המידע שהם מחזיקים על הלקוחות שלהם ומוכרים את המידע לכל אנשים אחרים. אוקיי, קצת הגזמת, אבל בסדר. למה אומר, זה רק הכסף שלהם? לא, זה לא רוב הכסף. שם עדיין, שעדיין, אבל על אותו פרופיל, כמו שבעבר לזה, זה שהם באמת מסדרים, כי אחרת, אם זה היה נכון מה שאמרת, הם צריכים לתת את זה בחינם. לא, הבנת את הלקונה בהתאם? כל החבר'ה האלה שאומרים, העיקר זה המאגרי מידע שהם מחזיקים עלינו, זה לא נכון, הם ככה, הם צריכים לתת את זה בחינם. אבל גוגל עושה את זה בחינם. מה גוגל מוכרת? משהו? מוצר? זהו, בדיוק. לא מוכרת מוצר. היא מציעה, היא מציעה מוצר שלה, בדיוק. זה שני דברים שונים. אוקיי, שם מידע, אנחנו נגיע, מידע שאתה נותן אותו ליותר אנשים, אז הערך שלו נהיה יותר חשוב. כדאי לתת אותו בחינם. כן. זה שהם מוכרים את זה בכסף, זה לא אומר שהם מרוויחים את הכסף הזה, יכול להיות שהם מכסים את העלויות של הדבר. לא, אבל גוגל לא מייצרת כלום. לא גוגל, אמזון. אמזון לא מייצרת כלום. הם לא מייצרים כלום אמזון. הם רק מקבלים את המוצר, מאלה שמייצרים, ומעבירים לך אותו. זה הכל, הם לא מייצרים. אין לאמזון בפעלי ייצור של נעליים. אבל הם לא יכולים להשיג, אם הם היו מביאים את זה בחינם, הם היו מפסידים על זה. כן, זה מה שאמרתי, ולכן. אבל זה לא אומר שהם מרוויחים על זה. לא, לא. זה לא, גוגל מרוויחים, הם לוקחים 30% מהעלות של המוצר. את קונה נעליים דרך אמזון, אוקיי, הנעל עולה לזה שייצר אותו $10, הם ימכרו לך אותו ב$13. אוקיי, אמזון לוקחת 30% מהמוצר. בסדר? תזכרי, אבל בכל זאת יש עלויות, יש חומרים, יש מוצרים, יש אנשים, מלא אנשים בעולם חיים מזה. זה לא רק שאמזון חיה ממידע, זה לא נכון, הם חיים גם מהעברה של המוצר עצמו. כן, אבל הכנסה גדולה שלהם זה גם המידע. כן, בסדר, ברור, הכנסה גדולה של המידע, הם יכולים לעשות מה שנקרא predictive analytics,
שהם יכולים לזהות מה את הולכת לקנות, ולפי זה לייצר או להביא את זה קרוב אלייך, וכן הלאה וכן הלאה. אוקיי? זה שאתם היום יכולים לקנות עד 70 דולר, נכון? באמזון לישראל, בלי מיסים ובלי עלות של הובלה, זה עולה כסף. כן? למה הם עושים את זה? חלק מזה זה כדי ללמוד את השוק הישראלי, מה אנשים קונים, כדי שבבוא העת הם יעשו מחסנים קרוב, זה יכול להיות ביוון, זה יכול להיות... ברחוב מדברים על מחסנים של אמזון שהביאו לארץ. כן, עלי אקספרס, עלי את המחסנים שלו לזה, לא זה, לא ליוון, לניקוסיה אני חושב. אז אבל מביאים את ה... לפי הניתוחים, מביאים את סוגי המוצרים קרוב יותר, ואז זה לא ייקח שבועיים עד שזה יגיע אליך, ייקח יומיים, כמו בארצות הברית, תוך יום אתה מקבל את הדברים. אני גם, אני הזמנתי מאמזון קייס למחשב נייד שלי, והוא הגיע אליי תוך יומיים, אני הייתי בהלם. כי זה היה מישהו טוב. לא, שני דברים, אני רוצה שתבינו. אם אתם מזמינים מוצר שהוא נמצא רק בארצות הברית, ייקח שבועיים. אבל אם אתם מוצר, הרי באמזון יש גם אמזון ישראל, הרבה חברות, יש להם פשוט אתר בתוך אמזון, ואז אם את מזמינה את אותו מוצר ממשווק ישראלי, את קבלי אותו תוך יומיים. אני לא יודעת אם זה המשווק ישראלי. או שהמשווק הישראלי יש לו את המוצר הזה, זה לא משנה. אוקיי, אבל את לא תרגישי בזה דרך אגב. כי זה נראה כאילו אמזון, אבל בעצם מאחורי זה, כשאת מזמינה את המוצר, אמזון אומר, אוקיי, אתה תיתן לה, אתה תשלח לה וכן הלאה. שזה בעצם הדבר הגדול. אמזון בארצות הברית, עכשיו שהייתי בשבתון, אני יכול להזמין אוכל, יש להם אפשר להזמין גם אוכל דרך אמזון בארצות הברית, רבע שעה, זה היה אצלי בזה, בבית. Okay. רבע שעה. אוקיי? Okay? ואיך הם עושים את זה? יש להם מרכזים בכל... לא, בו. אז יש להם משהו שנקרא predictive analytics. הוא יודע מה הייתי רעב? אה? הוא יודע מה הייתי רעב? הוא מזהה מה את הולכת לקנות מחר. וואו. הוא יודע לפי ניתוחים מה את קונה, מתי את קונה. ככל שאת קונה יותר, כמובן, הם יודעים יותר. זה לא חשוב להזנות האלה, נגיד סתם שם לא. גילת שאם אני מדברת על משהו נגיד, אז זה גוגל. הנה, אתה... זה גוגל, זה משהו אחר. לא, לא גוגל, אני לא יודעת אם זה גוגל. זה גוגל. זה פייסבוק. אני מדבר לדוגמה על חדר כושר, פתאום בום, פה התראות, או ניסויים, פתאום בום, טבעות, מלות... כן, זה פייסבוק. רמז קשה. אוקיי, אבל מה שאמזון עושים, הם עושים predictive analytics, הם יודעים מה את הולכת לקנות, ויש להם מסעיות שעוברות בשכונות, שהן מלאות במוצרים שהם יודעים שבאותה שכונה... לא, זה מטורף. אוקיי, ואז כשאת עושה ככה, קליק, 10 דקות, כי המסעית כבר מסתובבת. כן, אני אמנע את זה. ארצות הברית. כן, בערים הגדולות כרגע. כן, ארצות הברית הם הקניינים הכי טובים בעולם. אוקיי. אז מה אנחנו ייצרנו במשך המאה ה-20, פחות המחצית השנייה של המאה ה-20? המין האנושי עסק יותר במה שאנחנו קוראים לו תעשיות מידע. אוקיי? בנקאות ועבודה סוציאלית, ואנחנו 75% היום מהעיסוקים במדינת ישראל, זה בתחום המידע. גם הוראה נכנסה. הוראה, כמובן. כן, בסדר? אבל תוך כדי זה, להלך וצמח עוד איזה משהו רציני, ותשימו לב, כל דבר שעולה הוא גם יורד. בסדר? הלך וצמח, מה שאנחנו קוראים לו היום באנגלית, knowledge economy. יש הבדל בין information economy לבין knowledge economy. בעברית זה לא כל כך, אין לנו מילים, יש אני קורא לזה מידע לבין ידע. Okay, מה ההבדל בין מידע לבין ידע? מישהו רוצה לתת לי איזה הבחנה? זה כמו ההבדל בין חיל המודיעין לחיל ההנדסה. בחיל ההנדסה יש הרבה מידע. לא. על פצצות והתמונות וזה ופה ושם, ובחיל המודיעין יש את הידע איפה לשים ואיך כדאי להתמגן. ידע זה יותר חקירה, לא? יש הגדרות. מידע זה מידע שמעבירים אותו. אוקיי. וידע זה ידע שמפתחים אותו וחוקרים אותו. איך את מפתחת אותו? מדענים וכאלו, זה יותר ידע.
ומידע. רגע, אני כתבתי מאמר, זה ידע או מידע? תלוי, אם כתבת מאמר על סמך דברים ש... כתבתי מאמר מדעי, זה מידע או ידע? לא, ידע. זה מידע. ברגע שהרעיון הוצג לעולם, זה הופך להיות קומוני, זה הופך להיות שאר. ידע זה משהו שאולי אין לאחרים שאתה מכניס בתוך תוכך, ומידע זה משהו שאתה יכול להפיץ לאחרים? לא, זה משהו שהמטרה שלו היא הפצה, ומשהו שהמטרה שלו היא הפצה, זה מידע. מידע, זה מידע, ומה זה ידע? וידע זה משהו שהמטרה שלו הוא חקירה. לא, יזמות לדוגמה זה ידע. יזמות זה ידע ולהיות... אז אני אתן לכם דוגמאות. אני אתן לכם הגדרה ואני אתן לכם דוגמאות, אוקיי? הגדרה אומרת ככה. מידע זה נתונים, בסדר? למשל, כרגע יש כמות של גשם שירד באזור בר אילן. זה מידע, נכון? כמות האנשים שקנו במשך היום הזה, מגפיים, מידע. כמויות, גם זה לא פשוט לאסוף אותו ולארגן אותו ולראות אותו, זה מידע, בסדר? מה זה ידע? ידע זה כאשר אתה הופך את המידע הזה לרלוונטי אליך, ליישומי אליך. ידע הוא קצר מהמידע. ודאי, אבל מה ההבדל? בואו ניתן לכם דוגמה. אוקיי, ניתן לכם דוגמה. יש מידע של כמות המכוניות שכרגע נוסעות בכביש. מידע. אבל ווייז, מה היא עשתה ווייז? היא אמרה, אני אתן לך את המידע הזה יחסית למקום הספציפי שאתה נמצא בו. ואז היא אומרת לך, במקום שאתה כרגע נמצא בו, ואתה רוצה להגיע אליו, אז הכמות הזו הופכת להיות רלוונטית אליך, ואני אומרת לך כמה זמן אתה תגיע למקום שלך. וזה ידע? וזה ידע. אתן לכם דוגמה קצת יותר ברורה. אני חשבתי ידע זה אינדיבידואלי, זה פרטני אישי, לא חשבתי שמידע שווייז נותן לי זה ידע. ווייז נמכרה? זה כאילו ידע כלפי. מישהו יודע כמה ווייז נמכרה? 3 מיליארד זה ידע, אם אני... בבקשה, מהר. כמה ווייז נמכרה? בכל זאת, אחת האפליקציות. ל... נו? אני לא זוכרת כמה, אבל זה וואט שכן... תרשמו, אתם תהיו בהלם. אתם תהיו בהלם. ממציא של ווייז היה שכן. כמה האפליקציה הזו נמכרה? למי? ברותי קון רצף. 38 מיליארד דולר. ככה הוא הרוויח. 1.1 מיליארד דולר. מיליארד דולר. מחר את ווייז לגוגל במיליארד דולר, במיליארד דולר. עדיין בדירה סכומה, לא יכול. אתם מבינים? אפליקציה. הנה, זה הוא. למה? הנה, זה בן אדם. עכשיו, הוא גם ציוני. למה? הוא אמר להם, אני מוכר לכם רק אם אתם משאירים את המשרד בישראל. כן, תעשייה כפולה. לא נורא חבר'ה, כרגע מפטרים הרבה מאוד מהאנשים האלה. נכון. כל דינמי. לכן יש הרעה בנתונים שלו? מה? ממש לא. אוקיי, עכשיו תקשיבו טוב. רק בהליכה. אני אתן לכם עוד דוגמה. למה הם מפטרים? אני אתן לכם עוד דוגמה. זה כמו שצריים מסתכל על כל מיני המערכות שלו, ואז הוא נותן לנו שמתת לדיר, הוא מעביר על הידע. הוא הופך את הידע הזה, את המידע הזה לרלוונטי אליך במקום מסוים, בזמן מסוים. אוקיי? להפוך מידע לרלוונטי במקום מסוים, בזמן מסוים, זה נקרא להפוך מידע לידע. אתן לכם דוגמה נוספת. כל מה שעושה הייטק. לא כל הייטק עושים. לא כל הייטק. אלה שעושים את זה, הם נמכרים במיליארד דולר. היו ניקורס. החברות של דרכאים, זה כאילו בסוף הסיפור, לקחת מידע ושהוא יהפוך את משהו שמשפר את החיים. לא, אבל כן, שפר את החיים באופן כללי זה ממשיך להיות מידע, אבל להפוך אותו, שפר את החיים במקום ספציפי, בזמן ספציפי. אתן לכם עוד דוגמה. כן, אתה לא פוגש את זה תמיד באפליקציה כמו וויז, גם יכול להיות עוד פיתוח של עוד שבב שנכנס לעוד מערכת, כאילו... אז אני אתן לכם קודם כל את ההגדרה המדויקת, ואחרי זה יש כמובן הרבה וריאציות, בסדר? אתן לכם עוד דוגמה, כדי שתבינו באמת ההבדל בין מידע לבין ידע.
לכל אחד מכם יש רשימה של אנשי קשר בטלפון שלכם, נכון? רשימת אנשי הקשר, מה זה? זה מידע או ידע? מידע. מידע, נכון? איך רשימת אנשי הקשר הזה הופכת להיות לידע? אני רוצה להגיד. אני עוד הבנתי אותך. בוא נראה. יאללה. ברגע שאני רוצה להתקשר למישהו שנמצא אצלי באנשי קשר ואני בוחרת אותו, זה נהפך לידע. לא. אני צריכה כל אותו רגע. מה לא? ברגע שחברת הסלולרי אוספת למי אני מתקשרת יותר, למי אני מתקשרת פחות, איפה אני נמצאת בזמן, באיזה שעות ביום אני מתקשרת למי, ואיך הקשר הזה יכול להפוך, כאילו, איך... למי אני קרובה יותר, למי אני פחות, ואז המניפולציות רגשיות בטלוויזיה. אוקיי, עכשיו רחוק, בבקשה. כשמישהו מבקש מספר של מישהו, ואני שולח אותו. לא, זה מידע. אבל צדקתי או לא? זה מידע. בואו ניתן לכם דוגמה של מוצר. בואו ניתן לכם דוגמה. שבוואטסאפ, אם אני רוצה לשלוח, כאילו זה שימוש של וואטסאפ, כן, לא של הטלפון. בוואטסאפ, אם אני רוצה להעביר משהו, הודעה למישהו, אז זה מראה לי את השלושה האנשים האחרונים ש... את האנשים שאת הכי הרבה מדברת איתם. אתם הכי הרבה, ואז... זה גורם לך להשתמש בוואטסאפ יותר. כן, זו אפליקציה בקטנה, בואו נתן לכם אפליקציה, שעדיין אין אותה דרך אגב, כדי שתבינו... אם כי יש חברות שניסו לפתח את זה, אבל זה לא נקרא. זיהוי מי התקשר אליו. אז איזה אפליקציה... רגע, אבל צדקתי. לא מדייק, תקשיב איתו. אוקיי, תראו. נגיד, יש לי רשימה של 1,000 איש. יש לי רשימה של 4,000 איש, אבל לא חשוב. נגיד אני נושא, זה מאגר המידע שאנשים שאני מכיר אותם והם מכירים אותי, ואם אני צריך אני יכול להתקשר אליהם. זה מידע, נכון? יופי. נגיד אני נוסע לאמסטרדם. בסדר? נחתתי באמסטרדם. הדלקתי את הטלפון. הטלפון לוקח את רשימת אנשי הקשר שלי, כן? ובודק מי נמצא כרגע במרחק של 50 מטר ממנו. ונותן לי רשימה. יוסי, ישראלי, 50 מטר ממך באמסטרדם. רוצה להתקשר אליו? אני יכול לעשות קליק? עושה, יוסי, מה אתה עושה פה? אתם מכירים את המשפט הישראלי? מה אתה עושה פה? זה להפוך מידע רלוונטי למקום ולזמן מאוד ספציפי אליי. היה את זה בסנאפצ'אט, אתה מכיר? עשו את זה בכל מיני, אבל זה לא צלח כמו... יש בפייסבוק עם אנשים, אתה עשוי להכיר, אתה יודע. מה? בפייסבוק יש הצעה... נכון, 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 זה סוג של תהיה. זה להפוך מידע לידע. אתם יודעים איזה ערך זה? עזוב את הנורא, יש כל דבר יש צדדים אחרים, אבל לכל דבר יש צדדים מדהימים, צדדים מדהימים, הרי כולנו רוצים להיות בקשר. אם היית יודע שכרגע מישהו שמאוד קרוב אליך, חבר טוב אליך, עבר 100 מטר לידך באיזושהי פינה בעולם. אם לא היית יודע גם בלי אפליקציה. אתה צריך להתקשר גם. לא הייתי משקיעה באפליקציה. זה עובד. אתה יודע למה? אף אחד לא רוצה שיזו איפה. זה לא בעיה. לא משקיע. זה לא בעיה, אתה מנתק את זה גם ככה, אני לא רוצה שיתקשרו אליי. אני מחבל את הפרילים. אז עזוב, עזוב. אל תסתכל. אני אסביר לך למה. אני אסביר לך. אתם כרגע מגיבים... אנשים אוהבים את החופש שלהם. רגע, הלו, יש כך לי חופש, יש חופש. קשר אליי. תמשיך לחשוב שיש חופש. אבל... רגע, אחד, תנו לי. אני רק מבקש דבר אחד. אני מבקש. כשאתם שומעים משהו, אל תיכנסו למוד של נגננה מפני הלא ידוע. הדבר הזה של ישר, זה מפחיד, ואז אתה מתנגד, זה לא צריך להיות אצלי בכיתה, בסדר? תעשו את זה איפה שאתם רוצים. אצלי בכיתה, קודם כל שומעים, חושבים על האפשרויות, חושבים על הצדדים החיוביים קודם, ואחרי זה הצדדים השליליים. לא קודם כל הצדדים השליליים, אחר כך הצדדים החיוביים, אוקיי? כי לכל דבר יש צדדים שליליים, אבל קודם כל נהיה מודעים לצדדים חיוביים.
הרבה דברים, חבר'ה, הרבה דברים, הגעתם אתם בדור שלכם להישגים בלתי רגילים בגלל הצדדים החיוביים. יש גם צדדים אפלים לכל דבר. זה הישגים שלא בזכות הדור שלנו. בסדר, אפרים, מה זה חשוב? אנשים שעבדו קשה, חלק מהם גם קיבלו תמורה, חלק לא קיבלו תמורה. הרבה אנשים פיתחו דברים ולא קיבלו כלום. אוקיי? הבנתם את ההבדל קצת בין מידע לבין ידע? כן. יופי. עכשיו. אפשר שאלה קטנה? בבקשה. אפליקציה כזאת זה משהו שהיית משקיע בה? כן. כן? כן. אבל זה קיים אצל, נראה לי, אצל אייפון, יש את... לא, יש אפליקציות כאלה למכביר שביטלו. אבל צריך להתחבר לכולם, וגם רק למי שיש אייפון. בואו נתן לכם דוגמה, נתן דוגמאות של אפליקציות שלא תחשבו שזה קיים. יש אפליקציה, למשל, שאתה נמצא במקום מסוים, אוקיי, זה לכם שאתה תהיה פה, אתה נמצא במקום מסוים, ואתה רוצה לפולל מנחה. אתה עושה קליפ, ואתה מקבל את ה-10,000, אתה רוצה להניח תפילין, אתה רוצה להניח תפילין, אתה נמצא במקום שאין לך תפילין. אפליקציה, אתה עושה קליפ, ומיד מישהו שקרוב אליך ויש לו תפילין, הוא אומר לך, שנייה, אני מביא לך את התפילין. שתי דקות, אני נמצא פה, אתה נמצא שם. זה כמו עדיף ללרדיח. אבל, כן, אפשר לעשות את זה, דברים מדהימים. זה נקרא להפוך מידע לידע. מה? אוקיי? ביום חמישי הייתי בפסיבת יום הולדת, מי שובר על ידי פלאפון, אומר לי, אני צריך שתקומי. אמרתי לו, למה? אומר לי, הפלאפון אומר לי שהמפתחות שלי כאן. יפה. אז גל רנטה. הנה. הנה. זה גריס לצדדים אפלים, אפשר לעקוב אחרי כל אחד. אבל שאלה חינתי, כדאי שאלה חינתי. אז הכל דבר יש את זה. זה נכון, זה חילרים משתתפנים. אוקיי, איפה היינו? עוקב אחרי הילדים שלך? מה? יש לך מקום של כל הילדים שלך איפה נמצאים? פעם היה לי, היום שלי כבר ילדים גדולים. זה יהיה מוזר, אתה אומר. אני שמתי פעם מצלמות בבית, ואמרו לי, אבל לא, לא מתאים בפלאפון. אוקיי, אני מותר ואני נוסע לחוץ לארץ, אני רוצה לראות מה קורה בבית. לא, לא, עכשיו כבר לא. דוד שלי שם על הבנות שלו, ואחת נסע לחול, ושכחה את הפלאפון בדירה, והוא אכל סרטים יום שלם, למה היא בנקודה ספציפית באמסטרדם, בלי קליטה, ולא עונה לו. אבל שתדעו, קודם כל שתדעו, שכל אחד מכם, אתם יודעים, יכול לעשות את זה בטלפון, לעקוב איפה כל אחד מבני המשפחה שלכם נמצא כל רגע. יש גם להשתלל על אפליקציות, כאילו יש הרבה הורים שעושים נגיד על זמן מסך, שנגיד... זמן מה זה נמצא. כן, ואז הם סוגרים. אבל אני מדבר על זה שאני יכול לדעת איפה אישה שלי נמצאת כל רגע, וגם היא. כי ככה אנחנו בטוחים, אם קרה משהו, לא קרה. אני רוצה לספר את זה עזר לי, יש את זה, ואימא שלי יום אחד הלכה לשוק. אימא שלי יום אחד הלכה לשוק, חזרה בוכה, אביצר, גנבו לי את הארנק וזה טלפון, אני לא יודעת איפה, אמרתי לה, תביא מה תקשיב, יש לה שיומי נראה לי משהו כזה. נכנסתי לגוגל, החשבון גוגל שלה, ועל ידי זה מצאתי מיקום שלו. הלכנו לשם, גם פתאות שלי עבד בבילוש של האזור שלי בבית. קראתי לו ומצאנו את הטלפון, מצאנו את הטלפון ואת הארנק בתוך שקית ניילון על אופניים. וואו, יפה. ואז הבן דוד שלי אמר, טוב, תחכו, אני רוצה לראות אם מישהו רוצה לגשת לזה. כן. שעה, שעתיים, שלוש, חיכה, אמר לי, טוב, תקשיב, אף אחד לא בא, לקחת את זה. ליד האופניים זה הוא הלך הביתה. כן, לא, לקחת את הגייס, לא, מה פתאום בילוש בלי על מדים. אז כאילו, הוא פשוט לקח לאמא שלי את הכסף, והשאיר שם את הכל ואת הטלפון, ובזכות הגוגל הזה מצאנו. כן, אתם רואים. זה עם תורף, אני לא חשבתי אי פעם שאני, והייתי כל כך רגוע, והיא בוכה, מה את רגוע, יוסה לי, אמרתי, אמא, תקשיב, אומר לך, אני מוצאת לך את זה היום. נכון. והייתי בלם ומצאת. אתם רואים, לכל דבר יש, ואתם יודעים שהרבה דברים אנשים נקבו בגלל זה. זה לא הטלפון רק מצד. יכול לדעת בדיוק אותו בן אדם היה. יש גם ביטוי עם האקרות שלו, שהוא עושה הליכה, אני לא יודעת אם ראיתם את זה, הוא עשה רץ, נפל, ואז האפל וואץ' קיבל מכה ממש חזקה, ואז הוא שלח לאיש חירום שלו, כביכול שהוא זיהה מכה חזקה. יש לי את זה, אם אני מקבל מכה או שאני נופל,
זה מתקשר לטלפון ספציפי. וזה עושה אדרה. נכון. זה גם רגעת אופניים. זה קרה לי, נתתי מכה ככה על השפה. אבל זה קרה כשהייתי בארצות הברית. אלף גבוה, זה קרה כשהייתי בארצות הברית, ואצלי זה היה ערב, וזה צלצל באמצע הלילה. אז בסדר. אוקיי. זה גאוני הטכנולוגיה. בסדר, הבנתם עכשיו קצת מה זה ידע, הרבה מוצרים הופכים להיות יותר ויותר ידע, המידע מאבד מהערך שלו, הידע הופך להיות יותר ויותר ויותר. איך אתה דואג להיות מעודכן כל הזמן? אני מרגישה שזה אחד הדברים שהכי קשים לי, אני צריכה להזכיר לעצמי להיות מעודכנת, ואני סימבה. זו אחת ה... זה קשוח, אני צריך כל הזמן ללמוד. זו אחת הסיבות. שאנשים כמוני כל הזמן צריכים לקרוא, כל הזמן, אני מנוי במאגרים. איזה מאגר, אבל מה מקורות המידע שלך, כאילו? אני רק מאגרים שעולים כסף. מה זה? אוקיי, לא גוגל. מהימנים כבר, לא? מהימנים. אתה ממליץ? באיזה נושא, תלוי באיזה נושא. טכנולוגיה, ידע. טכנולוגיה יש הרבה, טכנולוגיה לא חסר. אז היא רוצה גם, היא אוהבת לקרוא. אז אני, אבל יש לי גם פוש של דברים שאני צריך לדעת ואני מקבל אותם. למשל, יש לי אלקסה, אוקיי? זה נחמד זה. בבוקר, כשאני במקלחת וזה, עשיתי באלקסה רשימה של נושאים שמעניינים אותי. והיא מגלה לך אגב. ואז אני אומר לה, אלקסה, brief me. אז בינתיים שאני מתגלח ומתקלח וזה, אני שומע איזה חצי שעה שכל הדברים הכי חדשים בכל מיני נושאים. אפשר לעשות ככה אולי לספר שלך, אז תחסוך לנו. אלכס, תבריף. את צוחקת, אבל יש את החדשים, זה שיכול... איינה, תוכה אצלי. זה תוכה שאתה מבין משהו, אופן אייל. אופן אייל. צ'אט פיצ'י. מה זה? מה את רוצה לשאול? איזה אורך את רוצה? מה? שתיים, לא? עכשיו כתבתי לו. זה AI, לא מתבלבל, אוקיי? AI. רגע, רגע, הנה, אתם יכולים לרשום. גם יש את דלי, אתה מכיר את זה? דלי, דלי, כן. אבל תעזבו, דלי זה תמונות וכאלה דברים. מה? חבר'ה, את יכולה לשאול אותו כל שאלה, ואז לסוקר את כל האינטרנט מקום האינטרנט עד 2021, ומושא לך את התשובה הכי ממוקדת ומאמנה לבטור כיתה. לדוגמה, סתם. תסתכלו, תסתכלו, זה נכון? תסתכלו, PGT, נכון? או לא PGT, זה בטוח PGT, זה... אופן AI אמרת. כן, אבל זה השם של הצ'אט, אתם יכולים להיכנס, אתם מושבים איזה שאלה שאתם רוצים, ואתם יכולים להגיד לו, למשל, תכתוב שיר על דוד פסיק, אוקיי, ואתם תראו. אני אקבל את השיר על הפסח, קבלתם אותה לדיון. הבן שלי כתב, אבא שלי, הוא ככה עוסק בזה וזה, תכתוב שיר ליום הולדת שלו, קיבל 100 שורות של שיר, שנוצר בצורה. אבל זה לא להיבהל מזה, בסך הכל זה לוקח ממאגרים, אם כי זה הישג בלתי רגיל, וכמובן זה יזעזע את... זה גם יהיה חינמי רק לעכשיו לדעתי, עוד מעט זה בטח יעלה כסף. מה עוד עושה? ובטח המידע הוא מוגבל, לא? הוא מתוך מאגרים שהם יתרו. אבל מה אינטרס, הנה, אלה זה רווח הרצי. גם ניסיתי להכיר. שאלתי אותו איך גוגל עושה כסף בצורות רבות. מרבית הצורות בהם הם עושה כסף, אפילו לא יודעת. הצורה הבסיסית ביותר זה כאשר את עושה חיפוש, וכמובן את בתוך גוגל, אז הם אוספים את כל החיפוש שלך והם יודעים מה מעניין אותך, ויש לך פרסומות. והם מרוויחים מהפרסומות, אם אני רוצה לפרסם את הספר שלי, אז אני משלם לפי כמות האנשים שראו את הפרסומת הזאת.
ואז הספר שלי עולה לאנשים כשהם מחפשים משהו על העתיד, או כשהם מחפשים משהו על העבר, לפי כל מיני פטנטים, הם מעלים להם ישר את הפרסומת הזאת. כן? בסדר? אתם רואים את הפרסומת הזאת, כשאתם עושים חיפוש, אז הפריט הראשון והשני כתוב ליד זה עד. זה לא החיפוש שעשיתם. הרבה אנשים לא יודעים את זה, אז על הראשון שבא עושים קליק. ובעצם הם עשו קליק על פרסומת שגוגל קיבלה עליה כסף. אבל מלבד זה, גוגל עושה המון דברים. החל מזה שהם יודעים מה התכונה, זה שהם יודעים מה הדעות שלך, לפי החיפושים. הם עושים שיתוף פעולה עם זה, עם המשטרה או משהו כזה, או עם שבק וכאלה? הם אומרים שלא, אבל גם פייסבוק אמרה שלא, בסוף תפסו אותה, והיום קיבלה כנס של 7 מיליון, אם אני לא טועה על זה, שהיא נתנה את המידע הזה לאיזה קבוצה בבוסטון. אוקיי? אז תלוי כמובן, אם תופסים אותם, אז מכסחים אותם. בכל מקרה, הם עושים המון, המון כסף מהחיפושים שלך, מהאימיילים שלך. כל הזמן מאבדים את הנתונים הללו ויוצרים פרופילים של אנשים, והם יכולים אפילו לעשות תחזיות מה הולך להתרחש רק לפי מילות החיפוש שאנשים עושים בכל העולם בנקודת זמן מסוימת. הם יכולים לדעת איפה פרצה אפילו מגפה לפי החיפושים שאנשים עושים במקומות מסוימים. וזה הכלים הפשוטים, יש להם עוד המון כלים. אתה יודע, תעשה חיפוש של הכלים שיש לגוגל, תהיה בהלם איזה כלים יש. החל מ... אתם יודעים שגוגל סורקת היום את כל הספרים בעולם. יש לה את מאגר הספרים הכי גדול בעולם בצורה דיגיטלית. יש בזה דבר נפלא, ויש בזה גם דברים לא טובים. כי הם בעצם יחליטו איזה ספר יגיע לאנושות בעוד 100 שנה. נוכל לשאול שלום. רגע, אבל תני לי פה לסיים את ה... אוקיי, הם השקיעו הון עתק, למשל, בגוגל מפס, הם סרקו כמעט את כל העולם. אתם ראיתם את המכוניות האלה שנוסעות עם מצלמות, ראיתם? כן. מצלמות, והם כל הזמן, ואז אתה יכול להיכנס כמעט ולטייל בכל רחוב בעולם היום. הם עושים היום גם מתחת למים. אין להם, זה לא שליטה שהיא עצומה מדי בשביל לתת לתאגיד שהוא לא ממשלתי או מדיני? כן, זה בדרך כלל, מה שקורה בארצות הברית זה ככה. הקבוצות האלה בהתחלה מבינות איזה משהו שמרבית אנשים לא מבינים, ומתחילים לגדול, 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 עד שמתחילים לעשות תופעות לוואי, לכוח שלהם, ותמיד החברות האלה עושות תופעות לוואי, ואז המחוקק האמריקאי מכריח אותם להתפצל, לקחת את החברה ולחלק אותה ל-4-5 חברות. עשו את זה עם חברות טלפונים, כל פעם עושים את זה. על מנת לפרק את הכוח שלהם, גם זה יגיע. עשו את זה גם עם בנקים. ועושים את זה כמעט בכל תחום. אני יודעת שעשו את זה בחברות תקשורת. אני כאילו, אני מעולם התקשורת, אז אני יודעת שעשו את זה בחברות תקשורת, אני עם סלקום ובזק וכאלה. גם פה בארץ, כן, אבל בארצות הברית, זה מולט מאוד, כי זה חברות אדירים, זה לא סלקום. בדיוק. זה AT&T, היו צריכים לפרק אותה לכמה חברות. אז ככה מנסים לאזן, צד אחד יהיה יזמות, מצד אחד לתת לחברות לעשות הרבה כסף כדי גם לדחוף את החדשנות ולעשות דברים מיוחדים שיעזרו לכולם, ומצד שני כשהם מגיעים לנקודה שהיא מתחילה להיות מסוכנת וברורה בסיכון שלה, אז עושים. גם פה בארץ יש מנגנון ממשלתי שבודק שלא יהיו ייחודים יותר מדי ויהיו גופים גדולים, הוא מפרק אותם מדי פעם, מכריח לפרק חברות, לחברות שונות שמתחרות ביניהם על מנת שלא יהיה כוח מרוכז יותר מדי. מה רציתי לשאול? רציתי לשאול את דעתך לגבי העתיד של גוגל, כי הרי עכשיו, עכשיו הבינה המלאכותית, סביר להניח שהופכת, שהולכת לשנות את פני המשחק של הטכנולוגיה. גוגל נכנסו לקוד רד, בגלל צ'אט GPT, אוקיי? עכשיו השאלה... זאת אומרת, הם נכנסו ללחץ בלתי רגיל, מתחילים לחשוב, יזמות איך לעקוף את זה, להשתמש בזה גם הם. בוודאות יש להם מחלקה שעובדת על בינה מלאכותית שנים. ברור.
עכשיו, השאלה היא איך הם יזהו את המומנטום, נגיד קנון, הייתה נקיו את המצלמות פילם, ואז נכנסו המצלמות הדיגיטליות והם נפלו, כי הם אמרו, אני לא אשקיע במצלמה הדיגיטלית כדי שיקנו את הפילם, וזה אופנה חולפת. וגוגל יודעים יותר טוב, אני רוצה להאמין מקנון, ואז הם יגידו, אוקיי, אז מעניין איך, כי הרי הבינה מלאכותית יוצאת. איך הם יעשו את זה? כן, כי הבינה מלאכותית יוצאת נגד. זה תחרות של מוחות, יש מאבק אדירים בין גוגל, פייסבוק, אפל, מי יעשה את הדברים שבאמת ייתנו להם יתרון יחסי גם בעתיד. גוגל משקיע המון במחשבי קוונטום, אוקיי? ומדי פעם הם אומרים שהם השיגו הישג מסוים, כי הם לא יישארו רק במדע, כמו שאתם מכירים. הם יהיו חייבים לפתוח לעצמם שווקים חדשים ורעיונות חדשים וטכנולוגיות חדשות. הם הולכים הרבה מאוד על מחשבי קוונטום. יש להם יותר מבינה מלאכותית? לא, בלי מחשבי קוונטום אי אפשר לעשות בלי גם מלאכותית. נכון. אבל okay. אבל זה לא ללכת לכיוון של לשווק מחשבי קוונטום כמו מחשבי קוונטום. לא, הם רוצים לפתח את המחשבים, לפתח את התוכנות, כדי שכולם, מי שרוצה לעשות AI, יצטרך אותם. זה אסטרטגיות של, של עסקים, שיש גם דברים שאף אחד לא יודע. כי זה הכל הדברים הסודיים ביותר של כל חברה. כן? כמו שלמשל, שפייסבוק החליטה שהמוצר הזה שנקרא פייסבוק כבר לא מי יודע מה, ואז הם הלכו והשקיעו עד עכשיו למעלה מ$10 מיליארד כדי לפתח את המטאברס, אוקיי, שכל האינטרנט יהיה בתלת ממד עם כובעים. לא חשוב שזה מפסידים מזה הרבה כרגע, אבל הם כל האנשי עסקים כל הזמן מחפשים את הדבר הבא, וזה הדברים הכי סודיים בדרך כלל של ארגונים. לוקח זמן עד שמבינים ועד שיודעים בכלל מה הם עושים. ולא תמיד הם מצליחים, גם הזכרת את קודק, קודק נעלמו, כמעט נעלמו, בגלל שהם לא חשבו טוב, זה לא שהם לא חשבו, הם לא חשבו טוב. אוקיי, זה שני דברים שונים. אוקיי, עכשיו, בואו נחזור לגרף הזה. אתם שמים לב שיש פה איזה מעין דפוס, נכון? מתחת לגרף הזה יש היגיון. אתם זוכרים? חשיבת עתיד זה לחפש את ההיגיון, איך דברים מתפתחים. אם אתה מוצא את ההיגיון, אתה יכול לזהות את השלב הבא של המערכת. זוכרים את המשפט הזה? אוקיי? זה המשפט הכי חשוב בקורס הזה. אנחנו מחפשים היגיון איך מערכות מתפתחות. מתחת לגרף הזה יש היגיון. אם אתם תעלו עליו, אני אגיד לכם מה יהיה השלב הבא, איזה סוג של תעשיות, איזה סוג של מוצרים, איזה סוג של קריירות, איזה סוג של עיסוקים, יהיו בעוד 30 שנה. אבל זה כבר התחיל, אוקיי? כי אתם שמים לב, זה אף פעם לא אחד מתחיל, אחד מסיים, אלא זה, יש long tail. אתם רואים את הראו את הלונג טייל של הירוק. לאט, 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 עד שהוא עובר את נקודות הציון. אנחנו בחקר העתיד, אנחנו לא מחפשים את הנקודות הללו, את ה-C של הגרף. אנחנו מחפשים את הנקודות המעבר הללו. ואז אנחנו באים לארגונים ולתעשיות, ואומרים להם, חבר'ה, עכשיו זה הזמן להשתנות. כי אם אתם לא תשתנו, אז הכוחות שפועלים עליכם יובילו אתכם למטה. אם תשתנו ותתפסו את הכיוון החדש, אז אתם תעלו על הגלבה, שזה מה שכל ארגון צריך לעשות. אוקיי? לא כולם אבל יכולים לעשות את זה בשלבים מוקדמים. אוקיי? יש כאלה, מרבית האנשים עושים את זה בשלב האחרון, כשאין ברירה. אם הם עושים את זה. הנקודה האדומה ב-2008. הנקודה האדומה ב-2008. או שזה סתם בטעות. סתם נתקעה, זה גיב שככה רץ. אוקיי? אז יאללה, בואו נראה אתכם. מתחת לגרף הזה יש היגיון. המין האנושי מתפתח בעיסוקים שלו לא בצורה אקראית, אלא באיזשהו מבנה, באיזשהו תהליך סדור שהולך ומתפתח. נותן לכם רמז. מה? שבין החומרי למוכני, כאילו בזכות שהיא יותר... אוקיי, אבל נותן לכם רמז. יש פה סולם מאוד ידוע תחת לגרף הזה. לא סולם יעקב. מסלו. יפה.
סולם הצרכים של מסלו. אתם שמים לב. בהתחלה, מין האנושי, מה שמעסיק אותו זה קודם כל זה. הישרדות. זה לאכול, כמו תינוק, כל דבר מכניס לפה. זה הדבר הבסיסי. ולוקח לו, כמה זמן אנחנו בתקופה החקלאית, בהיסטוריה של המין האנושי? כמה שנים חושבים שם? 2,000 שנה. כמה אתם חושבים? 2,000. לפי המדע. בערך 10,000 שנה. המין האנושי התחיל לביית צמחים לפני בערך 12,000 שנה, לפי המדע. אוקיי? ואחר כך ביית בעלי חיים. אבל אנחנו 10,000 שנה בעצם לוקחים כל מיני צמחים, מבייתים אותה ומגדלים חיטה, ומגדלים שיבול, ומגדלים קוסמים, ומגדלים, אנחנו מחפשים את הצמח שהוא הכי טוב לנו והכי בריא לנו, והופכים אותו למסחרי, כמו קינוע למשל. אוקיי? אני כשאני הייתי ילד לא היה קינוע. לא ידעתי את הדבר הזה בכלל. אוקיי? אז אנחנו כל הזמן כבר עושים את זה אלפי שנים. בסדר? אז זה הדבר הראשון. השלב הראשון במסלו. מה השלב השני של מסלו? בסולם של מסלו? אתם צריכים לדעת, את זה אתם חייבים לדעת. מה השלב השני? ביטחון. ביטחון, יפה. מה זה ביטחון? תעשייתי. לא. לא, באדם, האדם, בחיי האדם. מה זה ביטחון? נכון, יפה. ביטחון זה קורת גג, זה שלא ידבקו אותך, שלא ירמו אותך, שלא ייכנסו אליך לשדה, שלא ביטחון, אוקיי? מה אנחנו עושים בשלב השני? אנחנו מייצרים מוצרים שנותנים לנו ביטחון, אוקיי? נותנים לנו ביטחון בפני מזג אוויר, נותנים לנו ביטחון בפני אויבים, כל הזמן ביטחון, אנחנו עוסקים בייצור מוצרים שנותנים לנו ביטחון. אנחנו לא עוזבים את השלב הקודם, אנחנו צריכים עדיין להמשיך לאכול, אבל פחות אנשים עוסקים בדבר ההוא, ומי שבאמת יודע להפיק ברזל, אוקיי? הוא הופך להיות, וואו, המעצמה הגדולה. איפה זה קרה? איפה זה קרה? מה עם הברזל? כן. נו, איזו מדינה הצליחה להפיק כמויות אדירות של ברזל ובעצם הפכה להיות מעצמה? רוסיה. לא. רוסיה? לא, אנגליה. כן. בסדר? אז זו דוגמה. אז מי שיודע להתיך ברזל ולייצר ממנו, אני יודע מה, כיסא, הוא ההייטק של התקופה. מה השלב השלישי אצל מסלו? מה השלב השלישי אצל מסלו? יאללה, קדימה, נו. הרדמתם? צורך ב... ב? יפה. ב... אני לא זוכרת את עצמי, אבל שייכות. קוראים לזה חיברות, סוציאליזציה, אוקיי? חברים, הדבר הכי חשוב בחיים זה חברים. מה אנחנו עושים בשלב השלישי הזה? אנחנו מייצרים שירותי ביטחון, שירותים מוניציפליים, שירותי בריאות, שירותי חינוך, שירותים. זה לקשר אנשים, אוקיי? זה השלב השלישי. מה השלב הרביעי אצל מסלו? מה? מימוש עצמי. לפני מימוש עצמי. לא כבוד. הערכה, נכון. הערכה. אנחנו זקוקים לשלב מסוים שמישהו יגיד לנו, וואו, זה בחור חכם הזה. שזה אנחנו מוכנים לעבוד עד מוות. זה עוזר לנו להגיע למימוש עצמי. כן, נכון מאוד. אבל זה השלב של... שאנחנו נמצאים בו כרגע, אבל שימו לב, אנחנו כולה רק בשוונג של השלב הזה. השיא שלו יהיה באמצע המאה ה-21, ואחרי זה יתחיל לרדת, כמו כל דבר. אם אתם שמים לב, אף שלב כמעט, זה לא 100% מהחברה עוסקת באותו עיסוק, אלא מה שאנחנו קוראים לו critical mass, מסה קריטית. שמסה קריטית מהאנושות עוסקת בעיסוק מסוים, זה הופך להיות הדבר הכי חשוב שמנהל, שהוא חשוב והוא מעסיק הכי הרבה אנשים, והוא מנהל
את התקופה מבחינה כלכלית, חברתית וכן הלאה. כמה זה מסה קריטית בדרך כלל? באחוזים? 60. לא, מה פתאום. זה כבר הראש. מסה קריטית זה 35-40%. מה זה מסה קריטית? מסה קריטית זה מושג שאומר מתי דבר מסוים הופך להיות מאוד חשוב. אוקיי? זה המסה הקריטית כש35-40% מהמין האנושי עוסקים בסוג מסוים של עיסוקים, כל החברה משתנה. בסדר? תזכרו את המושג הזה, מסה קריטית. מה הגיע אחרי הידע? יפה. עכשיו השאלה היא, מה השלב החמישי אצל מאסלו? אמרנו מימוש עצמי, נכון? עכשיו... הומוסטזיס. עכשיו אני צריך להגיד, אוקיי, מה זאת אומרת מימוש עצמי? מימוש עצמי זה בטח תחום הפילוסופיות. שהכל יהיה נגיש לצרכים שלי. כולם הולכים גם ככה לפסיכולוג, אז בטח התחום הזה יפרח עוד מעט. לא, פסיכולוג זה לידע. נכון. זה שירותים. שירותים, חיברות. כן. אוקיי? רופאים. זה מידע, וטיפה ידע. שזה רופאים פעם היו המלכים של החברה, הם היו אנשי ההגות, הם היו כל דבר על פי דרכם, מה שיגידו. היום נכנסים להם... אותו מרופא. זה לא נורמל, פעם מורה היה וואו, השיא של הדבר. היום, פעם להיות עובד סוציאלי זה היה וואו. באמת? כן. פעם עובד עירייה. עובד בעירייה, עובד מונציפלי, וואו, לעבוד בעירייה, זה היה... פעם גם שוטר. פעם שוטר, נכון. לאט לאט, הכל יורד. אין דבר שנשאר כל הזמן למעלה. היום עובד רשות. זה עדיין נשאר. אבל בגרמניה... השיבות של הרשות, אנחנו עוד נגלם אותה במובן היום. יש עדיין מדינות שנחשב בהן להיות... הלוואי. יש מדינות שמשחות עדיין שקבים שוטים. אבל נדבר ככה, באופן כללי על התרבות המערבית. בגרמניה. והמפותחת. אז מה? מה אתם חושבים? מה? משהו שקשור לאומנות? ערך, ערכים, אין לא. אני אומרת רוחניות ופילוסופיה, התרגומים האלה. לא. הייתי אומרת שנחזור על מה שהיה, אבל זה מה שאנשים, כשאנשים לא יודעים, אז הם אומרים, אז נחזור בתקופת האבן. אבל זה לא קרה, יש לו דבר מפתח. נגיע למצב הזה. מי אמר? אנחנו ייצור עדיין מאוד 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 פרימיטיבי באבולוציה. דיברנו על זה כבר. אתה רואה את לוחות הזמנים, איך שהתפתחנו. אז בואו נראה לכם מה פרופסור הלל מצא וטען, ואני אסביר. אני מקווה שלא יהיה סאונד. אם יהיה סאונד, תסגור אוזניים. הוא קורא לזה התקופה האקזיסטנציאלית. עכשיו אני אסביר את זה בפשטות. בתקופה האגררית, מי שידע להחזיק טוריה ביד היה מה היה? הטופ. אני זוכר, כשאני הייתי ביסודי שלי, היו לנו 6 שעות בשבוע חקלאות. היינו יוצאים 6 שעות לקרב, לקלטר. למה? כי חשבו שאם ייתנו לילד הזה, את הידע הזה, אז הוא יהיה מסודר בחיים. אמיתי, 6 שעות בשבוע. כן? זה התקופה החקלאית. התקופה האגררית, מה מין האנושי עשה? התקופה התעשייתית, מה מין האנושי עשה? בתקופת התיכון? לא, לא. כן, גם בתקופת התיכון שלי. זה אז מקצועי? כן. אני זוכר שהיה לנו לא מעט שעות, שהיינו בסדנה עושים שייפים, חתיכות ברזל. אני זוכר, היה לי מורה, היה בא, הגיע אליי, אתה עושה לי, אתה לא תקבל לעבודה בסדנה, שאגד.
פעם היה לעבוד בסדנה של אגד, וואו. מי שידע לשייף חתיכת ברזל. מי שהיה בתקופת המידע בנקאי היה מסודר, נכון? כן. מי שהיה עובד הביטוח היה מסודר. כל מי שעבד בשירותי מידע, בספסרות של מידע, מה סוכן ביטוח עושה? הוא יודע משהו, אומר לך, אני אגיד לך מה כדאי לך לעשות. בנקאי, אותו דבר, עורך דין. הוא יודע, אומר לך, זה כדאי לך לעשות, זה לא כדאי לך, זה אסור, זה מותר. גם רופא. וגם רופא, במידה רבה מאוד, נכון, חוץ מאלה שחותכים, שעדיין יש להם מעמד גבוה. אוקיי? כי היום אתה, מה, אז אתה הולך לרופא, יש לו אתר, אוקיי? אתה אומר לו את הסימפטומים, הוא כותב את הסימפטומים, וכתוב לו, מה הבדיקות שצריך לשלוח אותך? כבר לא צריך כל כך לזכור פעם רופא, אתה לזכור המון דברים. אוקיי? אז, תקופה, למשל התעשייתית, מה מין האנושי עשה? מין האנושי עשה לעצמו רגליים מהירות יותר, יעצמנו את הגוף, עשינו לעצמנו כנפיים, מה שאין לנו, ואנחנו פסים, וגם עושים מלחמות בעזרת מה שפיתחנו, אוקיי? זה אותו דבר, גם פעם עשינו מלחמות בעזרת קלשונות. תעלר? אמרנו מה זה תקופת המידע, תקופת הידע, מי שמהנדס תוכנה, הוא בעננים, מקבל, מי שעושה AI, אוקיי, יש לי חברת סטארט-אפ, עכשיו לקחנו מישהו שמבין ב-AI, וכ-80 אלף שקל בחודש. וואו. 80 אלף שקל בחודש, בסוף אמרנו, פשרנו איתו רק ב-70 אלף. לא, זה הטופ. אוקיי? וגם הוא שיגמר לו הזמן. כן. גם הוא ייגמר. עכשיו, יש גל פיתורים של כל אלה שהציעו את עצמם לפני עשור ב-40 אלף שקל. עובדים ב-HR מקבלים 40 אלף שקל. אוקיי, בקיצור, זה תקופת הידע, ואני אומר לכולם, גם לחבר'ה אצלנו בכל מיני מקומות, אני אומר להם, יהיו מבסוטים. זה ייגמר לכם, זה לא יישאר לכם. נראה כאילו, אבל זה לא יסתיים לעולם. הם חושבים שלא יסתיים. ההייטק נראה כאילו ישתלט על הכל. לא נכון, כמה באחוזים עובדי ההייטק יש במדינת ישראל? כמה באחוזים עובדי ההייטק יש במדינת ישראל? זה נראה הרבה, יש הרבה רעש. מה אתם חושבים? 40 אחוז. מתוך כל שוק העבודה הישראלי. המון. 8% בלבד עובדים בהייטק במדינת ישראל. וזה מנוע חשוב. זה סתם התקשורת מנפחת. כולם מנפחים. לא לקרוא, לא לראות חדשות, ולא לקרוא עיתונים. רוב הדברים שנמצאים שם לא מדויקים. נכון, גם הבועה לא קשורה לעומס, הבועה הזאת שעכשיו הגל פיתורים והכל, זה כל קשור למצב הכלכלי, למשבר שקורה אחרי המלחמה וכל זה, זה לא קשור. זה בגלל דברים אחרים שקורים בעולם. כן, נכון. בהזדמנות, אני אספר לכם איך העולם שלכם השתנה. העולם שהכרתם עד עכשיו, ולא העולם שיהיה כשאתם תהיו בעוד 10-20 שנה. אז מה זה בעצם? יפה. אנחנו קוראים להם מוצרים מנטליים, מוצרים ספיריטואליים. אתן לכם דוגמה. אוקיי? יש היום, אתם תראו את זה בספר, אני רפקתי על זה קצת יותר, יש היום מדע חדש. קוראים לו Neurotheology, הנוירולוגיה של התיאולוגיה. מה זה? נוירולוגיה של תיאולוגיה. מה זה? מה זה תיאולוגיה? דת. דת, יפה. זאת אומרת, הנוירולוגיה של הדת. יש אנשים בעולם שסורקים מוחות של אנשי דת, ומנסים למצוא מה קורה במוח כאשר אנשי דת, למשל, קוראים בקוראן, או קוראים בתורה, או נוגעים במזוזה? מה קורה במוח שלהם? יש לנו כרגע מפות מדויקות, מה קורה במוח כשעושים פעילות דתית. אגב, קורה משהו? אגב, היא דומה לכל הפעילויות בכל הדתות, לא משנה איזה דת, זו אותה פעילות. אוקיי? עכשיו, זה נקרא Neurotheology. בסדר? תחום שלם.
יש כמה חוקרים בעולם, בספר אני מביא דוגמה, ספר נכתב כבר לפני הרבה זמן, אבל אני מביא דוגמה של חוקר, שפיתח כובע מיוחד, אוקיי? שמגרה אזורים מסוימים במוח, שהוא זיהה שכשמישהו עושה פעילות דתית, האזור הזה נדלק. אז הוא מגרה אותו בעזרת הכובע. ובעצם מה שהוא עושה להם, מה? הוא נותן להם לחוות חוויות דתיות, בעזרת כובעים. מה שאנשי דת עושים, זה פעילות דתית, ומתאמצים כדי להגיע לאיזה רמה של חוויה דתית, כובע, מדליק את הכובע, יש להם עוד אנשים, יש להם חוויה של התגלות אלוהית. זה אחד הדברים הכי יפים, מה זה התגלות? מה? מה זה שראים? גם במציאות, גם שחוגים את זה, זה לא יודעים לזה. זה מאוד נעלם. בסדר, זה כבר צד אחר של הסוגיה. בואו נתן לכם דוגמה אחרת. הלו, נתן לכם דוגמה אחרת. נתן לכם דוגמה אחרת. אתם איתי? כולכם להפסיק עם הטלפונים. אני פעם הבאה אשים לכם טלפונים שם. אתם לא תיכנסו לכיתה עם טלפונים. זה כמו בצבא. מידע מסווג. מדברים פה סודות. ומאזינים לנו. אנחנו לא רוצים שהמידע הזה יהיה מסווג. אוקיי. אתן לכם דוגמה נוספת. דוגמה שאני ראיתי אותה במו עיניים. אוקיי? היום אנחנו הולכים נגיד לים המלח למלון. מה אנחנו עושים במלון? אוכלים. נכון? הולכים לבריכה. בעצם מה אנחנו עושים? אנחנו עובדים על מה? על הגוף שלנו, כדי שירגע, כדי שיוכל טוב, אנחנו קצת עושים התעמלות, בסדר? אני ראיתי את המוצר הזה בעיניים, אני יכול לספר לכם אותו. זה כזה גודל של כמו, משהו כמו שני ספרים, שלושה ספרים. תחשבו על גודל כזה, אוקיי, של מקרן. הם מגיעים למלון, הוא יושב על הקאונטר של הקבלה, ומבקשים ממך, תשים את היד, קרן לייזר קטנה, של כמה שניות, וזהו. והיא רואה על המסך, היא יכולה להוציא תדפיס, של כל המינרלים שחסרים לך בגוף, כל הויטמינים שאתה צריך, כל ה... זה ניתוח מאוד מדויק של מה שקורה בגוף שלך. כל הידע הזה הולך אל המטבח, ונותנים לך קודם כל אוכל אישי. לא עוד הזמן שכולנו אוכלים בבתי מלון. אוקיי? זה הרקה, מה זה? זה רמה מאוד גבוהה של ידע. בסדר? אבל, מלבד זה, במלון הזה יש גם חדרי כושר, ויש גם בריכות, וגם אוכל אישי מאוד מזין, לא סתם. ויש גם חדרים שיש בהם כובעים. אתה נכנס ואתה מקבל התרעננות רוחנית. נקשיב. זאת אומרת, מי שידע לפתח מוצרים, לא מוצר שמעביר מידע, זה מוצר שמעביר מידע. ויש בו גם אפליקציות שמעבירות לכם גם ידע. מי שיצליח להעביר לא רק מידע, נגיד, למשל, בדבר הזה יש לי גם רשימה של מוזיקה שאני אוהב, אז אני יכול גם לשמוע, זה בעצם קשור לגוף, מה שיש היום פה. אבל מי שיצליח לפתח מוצרים שקשורים לנפש, לרוח, אנחנו קוראים לזה לעולם הספיריטואלי שלנו, אלה יהיו אנשים באמת שיהיה להם עיסוקים טובים. ואני יכול לתת רק דוגמאות קטנות היום, רק הילדים שלכם יוכלו לבוא עם רעיונות שאתם ואני לא נוכל לחשוב עליהם. זה כמו שהילדים שלי היום מגיעים עם רעיונות שאני לא יכולתי לחשוב עליהם לפני 20-30 שנה. והילדים שלכם יפתחו. אנחנו כל הזמן מתקדמים, ומי שיצליח כמובן להיכנס לתוך הידע הזה, לתוך העולמות הללו, ויפתח וימכור, אז המוצר שלו לא ימכר במיליארד דולר, אלא ימכר ב-40 מיליארד דולר.
ואלה יהיו בטופ, ואלה שעושים AI, אוקיי? כי המכונות יעשו את ה-AI. כן. אתה בעצם תיארת פה איזושהי תחושה שכביכול הכובע הזה נותן בין אם רוחנית, בין אם נפשית, שכביכול עושה טוב לנפש. זה מאוד זרק אותי לפן של הסמים. אותו דבר, אקט, אותה סיטואציה מביא לך סם מסוים שלוקחים. זה בעצם אתה מתאר פה תופעה של איזושהי התמכרות מסוימת, שהיא כביכול כיסוי לסם. אוקיי, אביטל, חשוב מאוד שתביני את ההבדל, אוקיי? אוקיי. קודם כל, כל מה שקורה במוח זה כימיה. זה ברור לך? כן. יפה. עד עכשיו המין האנושי יכל היה להביא את עצמו לרמה כימית מסוימת בעזרת כל מיני תרגילים. אחד שיושב ועושה, אני יודע מה, מדיטציות. בסדר, הוא מביא את הגוף שלו לעשות כל מיני דברים. תמיד בהיסטוריה של המין האנושי היו אנשים שרצו לעשות קיצורי דרך. סמים תמיד היו, אבל הבעיה של הסמים יש תופעות לבד. קשות מאוד. טכנולוגיה זה עוד קיצור דרך, אבל הטכנולוגיה הזו היא לא סם שאתה מכניס לראש שלך, אלא אתה פשוט נותן לגוף שלך לייצר את אותם כימיקלים בדרך יותר מהירה. זהו, אבל זה לא משהו מבחוץ, זה הגוף שלך מייצר. אבל אנשים התמכרו גם לזה. מה? אבל אנשים התמכרו גם לזה. אבל אנחנו ממוכרים גם ככה. אנחנו היום מבוקרים גם ככה כמעט לכל דבר. מכורים, זה למה אני אומרת, כי אם אנחנו כבר מכורים... המילה מכורים וממוכרים היא לא מילה, היא מילה נשמעת לא טוב, אוקיי? אבל תחשבו, ילד לא מכור לאהבה של אם. הוא מחפש את זה, אתם לא מכורים לכך שאתם רוצים לתת לסביבה שלכם הרגשה טובה. אבל החיים הם לא בפיקים. אני אצלת להרגשה הזאת, אני אצל במכונה הזאת, אז אני צריכה... ודאי, למה החיים בפיקים? זה מלאכותי. רגע, זה מה שנראה, מלאכותי. זו הבעיה. אנחנו עדיין מתייחסים לכל מה שהמין האנושי עושה כדבר חיצוני. יש קבוצה כזו בעולם שקוראים להם לודיטים, שאומרים, לא... אסור לעשות שום דבר בצורה, הכל צריך להיות רק מבפנים החוצה, לא מבחוץ. ויש הרבה אנשים אפילו שלא רוצים שיהיה חשמל. יש הרבה אנשים כמו אמיש וכל מיני מקומות, שלא רוצים שום טכנולוגיה. אומרים, אני עובד רק עם קלשון ומגדל, ואני לא שם, ואני לא הולך לרופא, ואני לא הולך להרבה דברים. כמו שהרבה אנשים שמו, אני לא רוצה חיסון. תמיד יהיו אנשים כאלה בתוך החברה האנושית. אבל זה לא... מה? זה לא אותו מדד. למה? אם אני חולה, אני במצב כאילו מסוים, אז אני אלך לרופא כדי לקבל תרופה. היא זקוקה למידע של מישהו אחר. בדיוק, אבל עניין של... יש לי שאלה. חלילה יש מישהו, נגיד, שיש לו בעיות נפשיות, הוא לא אלה עם פסיכולוג? פסיכולוג לא עושה את אותו דבר במילים? אבל הוא נותן... אם אני יכול לעשות את זה, לא במילים. גם פה אתה עושה את זה עם הסליחה. תבואו פעם למעבדה שלי, תראו. אנחנו שמים כובע לאנשים, ואנחנו... תעשו את השיעור אחד עם העבדה. זה לא אתם, זה אתם. אני עושה את זה לתואר שני. באמת אפשר? בוא נעשה, מה תואר שני? תשמע תואר שני. בוא נעשה. אני אעשה לנו. אני אביא לכם מישהו שידבר איתכם. אוקיי, אחד הסטודנטים שלי ידבר. אנחנו כל הזמן מעצינים את היכולות שלנו. כל הזמן. את הולכת לחדר כושר? לא. לא? לא בסדר. הגיע הזמן שתראי כמה זה חשוב. אנחנו כל הזמן מעצינים את ה... רגע, את הולכת עם משקפיים, אני רואה. מה זה? זה כלי. תחשבי, אלפי שנים אנשים לא ראו. זה טעות שלי כבן אדם. אם אני אראה או אם אני לא אראה, יהיה לי כאילו פונקציה אחת פחות, אבל זה לא ישנה את המהות שלי ואת הזהות שלי. ודאי שזה משנה. זה שעד בגיל 70 יכולה לקרוא ספר, משנה את כל המהות שלה. פעם אנשים לא... זהו, הגיעו לגיל 40 לא ראו כלום. אבל רגע, זה כלי שאני... תנשמי רגע ותחשבי למה שאני אומר. אני בטעה, אבל...
זה משהו שאני שמה בלילה ליד המיטה, ואני הולכת לישון. גם זה, תורידי פה, תשימי... כן, אבל זה לא משהו... למה, מה גורם... אחרי שאני כבר מורידה את הכובע הזה, למה שאני בכלל ארצה להוריד אותו? זה תרושה של רקנות כזאת, אני אסביר לך, זה משהו שהוא כביכול... אם זה לא משהו שאני אסביר לך. אז חלים תעשה לי תחושה כל כך טובה, בוא נלך עם כובע הזה כל היום. רגע, בואו, תעצרי פה שנייה. תהי בשקט, וואה, נגמר הזמן, אבל בכל זאת, אני אענה על זה ואני אתן לכם ללכת. אם זה כל כך טוב, אבל באמת כל כך טוב, אני לא רוצה, אני לא אוריד את זה. אבל אין דבר כזה בעולם ובחיים. בחיים יש לנו הרבה דברים שאנחנו רוצים לעשות. אנחנו רוצים להיות עם בן הזוג, אנחנו רוצים להיות עם הילדים, אנחנו רוצים להיות עם המשפחה, ואנחנו רוצים להיות... מה, כל דבר זה טוב? לא כל, המינון הוא פה החשוב. אותו דבר, כל דבר טוב, מי שיקח אותו לקיצוניות, הוא רק יעשה עוול לעצמו. אוקיי? תחשבי, תארי לעצמך שאנחנו היינו שבת שבעה ימים בשבוע. אז זה לא כל משקפיים. זה אותו דבר, זו חוויה נפשית, זו חוויה רוחנית, זה רגיעה, זה אוכל שלוש פעמים ביום. לא, אני מסכימה איתך, אבל... למה זה לא דבר? לצורך העניין, לעבוד על המוח שלי שירגיש תחושת הצלחה לעצמך, כן? אז למה שאני רוצה בכלל לתת לעבודה לדוגמה? או ללכת להדת לאדמה? אבל זה אתה אומר את הצד האפה של הטכנולוגיה. אבל זה לא עושה. זה לא עושה. זה לא עושה. זה לא עושה. בסדר, כאילו... רגע, אחד אחד, אני לא בכל פרק. אף אחד לא ילך כמו רובוטים. בוא נסיים עם זה ככה. ממש מוכרח. חבר'ה, לא, אמרתי לך בתחילת השיעור היום. אמרתי לך, כשאתה שומע משהו חדש, קודם כל תחשוב על הדברים החיובים, אחרי זה תחשוב על הדברים השליליים. לכל דבר יש צד אפל. תהיה, שלא יהיה לך ספק בזה. אבל תחשוב קודם כל על הצד החיובי. בסדר? אתן לכם רק דוגמה, ובזה אני מסיים. אני גדלתי, ולא היה, לא הייתה מכונת כביסה. אני נשמע עכשיו אנטיקה. אוקיי? אבל זה באמת לא אנטיקה. לא הייתה מכונת כביסה. היה עץ כזה, חתיכה של עץ, והיינו עושים ככה כניסה. בסדר? אני זוכר, כשבאה מכונת כניסה, אמא שלי אומרת, לא, אני לא עושה מכונת כניסה. מה פתאום? למה? זה לא יוצא כמו שאני אוהבת, זה לא יוצא טוב, זה מה פתאום, מכונה, ואיפה הידיים שלי? רוצה להביא? אנחנו רוצים סיבות לכל דבר כדי לחשוב שמה שהיה, היה טוב. אין איזה סוף. תזכרו עוד פעם את הדבר הפשוט הבא. תדמו לעצמכם מה אנשים חוו כשגילו את הגלגל. אבל אף אחד לא מתבקר למכונת כביסה. מה אתה אומר? יאללה, רבותיי. אני חושבת, לא, יש לי בנורת, באיזה בחינה, לחפש כל עשר דקות?